שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי לאפריל 2016, יום של ירח חדש, ירח חדש בתלה, סוג של התחדשות אנרגטית עבור כולנו. תזכרו תמיד את מה שאני אומר בירח חדש, זמן שבו האנרגיות שאנחנו מוציאים החוצה ומכניסים פנימה נספגות ורשומות באיזשהו מקום ומלוות אותנו בתהליך הירחי הקרוב, כלומר בחודש הקרוב. אז לשים לב מה אתם פולטים וקולטים היום. וזה לא יום קל מהבחינה הזאת להישאר רגוע. יש לנו מרובה לפלוטו בשעה אחת בצהריים, זמן שאנחנו יכולים להיות מתלקחים מהר מדי. אנחנו יכולים להביא יותר מיני דרמה לחיים שלנו, להיכנס למאבקי כוח. עכשיו, זמן של ירח חדש זה זמן שבו הירח נצמד אל השמש. אז גם הירח וגם השמש, שניהם במרובה לפלוטו. זה קודם כל זמן של שינוי אדיר בשבילנו. זה זמן שבו הפעולה שלנו, ההוויה שלנו, היצירה שלנו והתחום הפנימי בפנים משתנים. ואנחנו צריכים לחבק את השינוי הזה. אסור לנו בזמן הזה, אבל מה זה אסור לנו? אנחנו לא צריכים למהר להגיד לא לדברים חדשים שטרם ניסינו. זה זמן לצאת מאזור הנוחות שלנו וזה זמן להשתנות ולהתפתח. ועדיף שהשינויים האלה יהיו קלים ונעימים, אבל הם לא תמיד כאלה כי אנחנו חיים פה בעולם. והיום עם המרובה הזה לפלוטו, לשים לב במיוחד, לא להתלקח ולא להביא דרמה מיותרת לתוך החיים. לאחר מכן, הירח נצמד לאורנוס בשעה 6 בערב, הזמן שבו אנחנו מרדניים מהרגיל, רוצים קצת לחוות דברים שונים מהרגיל, דברים חדשים, להתקדם קדימה, להיות אנחנו, לא, שלא יכניס אותנו למסגרות הרגילות, וכל זה ממש לא רע. ואז הירח הופך לשחור. כפי שאמרתי, השמש היא גם במרובה לפלוטו, זה זמן שיכול להביא לפיצוצים, לברור את המילים שלכם, וגם השמש נצמדת לאורנוס. זה באמת זמן של המצאות, זמן של להביא את החדש אל החיים שלנו, זמן של למשוך מהחזון העתידי שלנו דברים אל תוך המציאות בהווה, זמן לחשוב מחוץ לקופסה, זמן של גאונות. אז זה הכל, שיהיה לנו יום חיובי ומוצלח. תודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר. להתראות.